ואני הולך להראות לכם עסקה שמבחינתי היא הכי טובה שאני ייצרתי בשנת 2023. כמובן שיש עוד עסקאות, אבל בחרתי את העסקה הספציפית הזאת. אם כמובן תרצו לשמוע על עוד עסקאות ספציפיות, חבר'ה, תכתבו לי, אני מאוד אשמח באמת להציג לכם את הדברים כדי שתוכלו ללמוד מהם. ואגב, מי שעדיין לא נרשם אלינו, אתם מוזמנים להירשם כמנוי, חבר'ה, כדי שתוכלו לשמוע ולהאזין ולראות עוד דברים שאני מעלה, עוד פרקים כאלה מהסוג הזה. אז כשאני מסתכל על הקרקע עצמה, הקרקע הזאת היא נמצאת בעצם בלב שכונה קיימת. הקרקע הזאת היא בצבע אפור, מה שנקרא. צבע אפור זה בעצם מסחר, קרקע למסחר. ובקרקע הזאת אני בעצם יכול לבנות נכון לזכויות הבנייה הנוכחיות. אותו זמן שאני ניגש למכרז, ניתן לבנות 70% על הקרקע. 70% בקומה אחת, ונותנים לנו עוד 3 קומות מרתף, כן, שהמרתף ביחס הזה של קומת מסחר אחת ועוד מינוס 3, זה כנראה לא כל כך רווחי ולא כל כך כדאי. אז מבחינתי יש כאן 70% בנייה, שגם אגב, יש עיוות קטן, כבר פה זה משהו שמתחיל להראות לי שיש פה עסקה מעניינת. יש עיוות קטן, שאני מזהה שגם ה-70% בנייה מחולקים בצורה קצת לא הגיונית. למה הכוונה? כשאני בודק את הטאבה ואני קורא את זכויות הבנייה, אני רואה שיש 30% לשימוש עיקרי, ועוד 40% לשימוש לצורך שירות. בואו נסביר רגע מה זה אומר. שימוש עיקרי זה בעצם, אם אני מדבר על נדל"ן מסחרי, זה מה שאתם רואים. כלומר, החנות עצמה, המכולת עצמה, הספר, הפיצריה, זה מה שאתם רואים. ושטח שירות זה שטח למחסן, לממד, למעברים, למעליות, כל הדברים מסביב. אם אני מדבר אותו דבר במגורים, חבר'ה, אז השטח העיקרי זו הדירה עצמה, ושטחי השירות זה מה שמסביב לדירה. כלומר, המסדרונות, המעלית, גרם המדרגות, הלובי עצמו יכול להיות שטח שירות, חדר המכונות, בסדר, הרבה מאוד דברים, כמובן גם הממד הוא שטח שירות, וזה בדיוק העניין. יותר מזה שכאשר אני קורא את הטאבה, אני מזהה שהטאבה עצמה נכתבה 30 שנה אחורה. וכשאני מזהה משהו שהוא מאוד מאוד ישן, אני כמובן אומר, אוקיי, הדברים השתנו, הדברים התעדכנו, וכשאמרו לעשות כאן מרכז מסחרי, אוקיי, לכל השכונה מסביב, אגב, תשימו לב, חבר'ה, מסביב, כשאני אומר מרכז מסחרי שכונתי, מסביב כבר השכונה עצמה בנויה. כלומר, ברגע שהשכונה עצמה בנויה, אז אנחנו מבינים שמרכז שכונתי קטן כזה, כן, של 70%, הוא לא בהכרח יספיק. ובגלל זה אני יושב ומתחיל להעמיק עוד יותר. ושואל את עצמי את השאלה, האם אני אוכל להגדיל את זכויות הבנייה? כי זה בעצם משהו שמבחינתי, שאני מסתכל על מגרש מהסוג הזה, זה מבחינתי יכול להיות פער מאוד מאוד גדול בידע של הציבור, בידע של היזמים, וברגע שיש פער, אז שם מסתתר הכסף. תמיד חבר'ה חפשו פערים, חפשו פער בידע, כשל בידע, שם באמת הכסף יימצא. אז כשאני בעצם חוקר את זה, אני מסתכל ואני אומר לעצמי, טוב, אני מבין שיש מסביבי שכונה קיימת. וכשיש שכונה קיימת, אז גם יש צמודי קרקע סביבי, מעמד סוציו-אקונומי גבוה, וגם מסביב יש גם בנייה רוויה. כשאני רואה שיש גם בנייה רוויה מסביבי, ואני מחפש בעצם את התחרות העתידית שלי, אני לא מוצא כל כך. אני מוצא מרכז מסחרי, או אם אפשר לקרוא לזה מרכז מסחרי, במרחק של כמעט קילומטר אווירי ממני, שגם הוא בפועל הוא מרכז מסחרי מאוד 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 ישן, ומאוד מאוד לא עדכני. מרכז מסחרי קטן עם חנויות מאוד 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 ותיקות ומאוד מאוד ישנות, ועדיין אני רואה שיש בנייה רוויה מאוד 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 ענפה. אז בגלל שיש בנייה רוויה מאוד מאוד ענפה, אני אישית אומר, טוב, כשאני רוצה לקנות נכס מסחרי, מה שמעניין אותי זה בעצם שיהיו כמה שיותר לקוחות פוטנציאליים. כי כשיהיו לקוחות פוטנציאליים, אם אני ארצה להשכיר את החנויות או את המשרדים שם,
אז כמובן הם ירצו להיות במקום שעומה בבני אדם. כי אם המקום לא עומה בבני אדם, יגיע הספר, תגיע פיצריה ותגיד, טוב, אני לא רוצה לפתוח פה כי אנשים לא באים, אנשים לא נכנסים, או סופר לא ירצה לפתוח בסביבה. אז חשוב לי באמת לראות שאני נמצא באזור שיש פה הרבה מאוד אנשים. ואז אני מבין שבמקביל הולכת גם להיבנות שכונה חדשה בחלק המערבי של המגרש שלי. שכונה חדשה. השכונה החדשה הזאת היא שכונה במסגרת תוכנית תמ"ל. תמ"ל זה תוכנית מועדפת לדיור, כאשר אנחנו יודעים שתוכניות של תמ"ל הן תוכניות שלא סתם אמרו להן מועדפות לדיור, זה תוכניות שרצות הרבה יותר מהר, האישורים שלהם יותר מהירים, הבנייה של הפיתוח שלהם הרבה יותר מהירים, וכמובן גם השיווק של המכרזים יוצאים בצורה הרבה יותר מהירה. אז כמובן, כשאני עכשיו מדבר, אנחנו ב-2023, אז הפיתוח, בסדר, של הכבישים והפילרים וכו' כבר, רוב השכונה כאן מוכנה. רוב השכונה מוכנה, ואם אני אלך רגע 10 חודשים אחורה, אז זה התחיל. יותר מזה, אני מזהה כאן שיש לי בשכונה הזאת גם כניסה חדשה או יציאה חדשה מהעיר, וזה משהו שכמובן אני מבין שאני הולך להיות ציר ראשי. ואם אני אהיה ציר ראשי, אז למרכז מסחרי, כמובן זה יהיה עם ביקוש מאוד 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 גבוה. אז אני רואה את כל היתרונות האלה, שאין לי תחרות גבוהה. אני רואה שיש סביבי המון מגורים שחסר להם באמת מרכז מסחרי. אני מבין שהולכת להיבנות גם שכונה חדשה שתביא עוד אנשים אליי, ואני גם הולך להיות כביש ראשי. כלומר, כניסה חדשה או יציאה חדשה מהעיר, וכולנו מכירים את זה שמתקשרים אלינו ואומרים לנו, טוב, אתה חוזר הביתה מהעבודה, אולי תביא איזה חלב, או שכחנו פיתות או דברים כאלה. מיקום מאוד מאוד אסטרטגי, ולכן אני מחליט לגשת למכרז ולעשות עוד יותר מחקר מעמיק. אז במסגרת המחקר המעמיק, אני שואל את עצמי את השאלה, טוב, האם אני אוכל להגדיל את זכויות הבנייה? אז אני יושב באמת ומתחיל לחקור ומתחיל לחפש מגרשים מסחריים בסביבה. וכשאני מחפש מגרשים מסחריים בסביבה, גם של מסחר, גם של תעסוקה, אני בודק כמה מגרשים, ואחד מהמגרשים באמת זה מגרש שנמצא יחסית קרוב אליי, והוא בעצם מגרש יחסית בגודל דומה ובאותו ייעוד. אז אני הולך לשטח, אני רואה את המגרש, ואני מבין גם שהמגרש עדיין לא בנוי ולא קורה פה כלום. אז אני מתחיל לחקור אותו מאחורי הקלעים. וכשאני חוקר אותו מאחורי הקלעים, מה אני מגלה? אני מגלה שהוא כרגע בתהליך של שינוי תב"ע. כלומר, גם אצלו היה ניתן לבנות קומה 1 ומינוס 3 למטה במרתף, והוא כרגע מבקש לבנות 6 קומות. והוא הולך כמובן לוועדה מחוזית ועושה את השינוי תב"ע, והוא כבר התחיל כמה שנים לפניי. ולפני סגירת המכרז, הוא מקבל החלטת ועדה של ועדה מחוזית, ומה הוא מצליח להשיג? לא 6 קומות. הוא מצליח לקבל 3 קומות. כלומר, נותנים לו בוועדה מחוזית עוד 2 קומות מעבר, כלומר, מגדילים לו, חברים, ב-300% את המגרש. כלומר, יש לו עכשיו עוד 2 קומות נוספות שהוא יכול לבנות. בסדר? הוא מקבל יותר. וכשאני רואה את הדבר הזה, אני אומר לעצמי, אוקיי, ברגע שיש כבר תקדים, יהיה מאוד מאוד קשה להגיד לי לא.